לכם, מאזינות ומאזינים, טוב, הבטחנו לכם, SRF איתנו באולפן, להקה שעושה מחווה מדהימה לשנות ה-80, עם שירים נפלאים. ביקשתי את True Colors, אנחנו נקבל את True Colors, רגע, איפה הדף שלהם לקחתי? SRF, תנו להם לסרף. חפש מטעם, אני מעביר זמן, כי מה אתה עושה? לא הבנתי את זה, לא. תנו לנו SRF. SRF. הבנתי, שקט. כן, הערב יש להם הופעה בגבעתיים, הערב זה הופעה שלהם בגבעתיים, סולדאות, עזבו איתכם, זאפה ירושלים, זאפה הרצליה, גריי ביהוד, ברלה בלהבות חביבה, כל זה במהלך חודש אוגוסט, תוכלו לראות את להקת SRF, ולחוות את החוויה הזו של חגיגת שנות ה-80, שזה נורא כיף. True Colors, ביקשתי אלוני, עידית, מה קרה? אכלתי מלא. הגבינות עולות לה. אלוני, עולה לי. עולה לי, עולה לי. זה שיר אחר פעם הבאה. כן. ליאת על הכינור ועל השירה, עידית הלוי המצוינת, ואלוני, ועל הגיטרה שלנו, כמובן, יוקב על הגיטרה. True Colors, קבלו את SRF, Unplugged באולפן. אגב, רואים את כל זה בעמוד הפייסבוק שלנו, דידי לוקלי אורגינל. עכשיו אתה אומר. עכשיו רואים את זה בלייב. איך קוראים לבת שלך? מאי ושלי. מאי ושלי, אתם יכולות לראות את אימא בדידי לוקלי אורגינל. זה הדף שלנו. אתם מוזמנים להיכנס ולראות. SRF באולפן לייב. גו. Sad eyes. Don't be discouraged, though I realize it's hard to take courage in a world full of people. You can discern all it on the darkness inside you can make you feel so small. And I see your true true.
יופי, יו, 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 יו. זה קטע שאני כל פעם נמסה כשמנגנים את זה, זה פשוט לא יאמן. זה מדהים, מדהים, ישבתי ככה בצד והקשבתי. איזה יופי של דבר, איזה יופי! איזה נדירות יתר, אה, כל הכבוד. נדירות יתר, איזה יופי של דבר. אני שמח לראות איך התקדמת מה שעשינו את הדואט הזה, המנעד שלך. בוא נשמע קטע מהדואט שלנו. לחשוב מאיפה עידית הלוי התחילה, כן, בוא תשמע, כן. מה את שמה הפפייה מאז העסק התקל, למה זה לא פתוח פה? זהו, חברים יקרים, אנחנו מגיעים לסיומה של התוכנית. למה? מה? למה אתה משמיץ מחות? לא, לא, לטובת עתידה של עידית הלוי, בוא נעצור בקטע הזה, כן. תודה רבה לכל צוות דידי בביקיני שעשה את התוכנית, תודה רבה ל-SRF יוגב, תודה רבה לך על הגיטרה הנפלאה. אלוני, תודה רבה לך, עידית הלוי המהממת. אוהבת אתכם. וליאת, ליאת, את לא יכולה לעשות את זה. את לא יכולה להיות עם... אוקיי. תפסתי אותה עם עלי גפן ממולה בפה. זה ליאת השמה, ליאת השמה. באמצע עלי גפן בפה שלה. טוב, עזוב, עזוב, בוא נעצור פה, אהרון. נעצור פה, אני פה. אוו, ואם זה יסתדר, נעשה עוד רע. על זה נאמר שקולטת. טטה. Huh?